הכתבה המרכזית השבוע עוסקת בתהליך התפכחות של החברה הישראלית. הקיפאון המדיני והאווירה הכללית בקרב הציבור הישראלי, כאילו הכיבוש אינו קיים ואינו צריך להסיק אותנו, קיבלו זעזוע קל, שוב, מבפנים, מתוך המערכת, הפעם מחיילות קרביות שבחרו להציב לנו מראה. בשנים האחרונות נאספו מעל 900 עדויות של חיילים על שירותם בשטחים. העדויות חושפות שגרת התעללות באוכלוסייה הפלסטינית. אל החיילים הצטרפו עתה קבוצה של חיילות שמעידות על מעשיהן במסגרת שירות בשטחים. זה לקחת עצורים ולחוות עליהם סיגריה, זה לקחת עצורים ולא לתת להם מים ואוכל ימים שלמים. אי אפשר לעשות את זה אחרת. כיבוש זה כיבוש. ככה הוא נעשה, שליטה צבאית. המטרה שלה, בין הדברים שלה זה הטלת פחד ותחושת נרדפות ושיבוש חיי השגרה. וכשזה הפקודות, אז אפשר לעשות את זה אחרת, אפשר לעשות כיבוש מוסרי. מעבר לתחשבי על יחסי הכוח, אני עם נשק ואדם מולי בלי כלום. כאילו, איך מוסר נכנס לשם? כל הזמן מכניסים לך לראש ומדברים על זה שזה חשוב, צריך לעשות שירות משמעותי וזה נורא חשוב מה שאנחנו עושים, ואנחנו מסכלים טרור וכו' וכו'. אז להגיע למצב כל כך עדין שבו את ילדה בת 18 ואת אומרת, שוברת את כל הכלים, זה משהו שהוא כמעט בלתי אפשרי. לכן אני לא נכנסת לזה בך, הרגשות השם האלה עולים כשאני לוקחת אחריות באופן כללי על כל מה שקורה במדינה, לאו דווקא ספציפית עליי עצמי. ודרך שוברים שתיקה אני בעצם מרגישה שאני לוקחת אחריות ובעצם מנסה לשנות את הדברים דרך שוברים שתיקה. העדויות הן חלק מקמפיין שוברים שתיקה. הפעם התמקדו בעדויות של חיילות קרביות שמעידות בפנים גלויות, בווידאו ומול קהל. העדויות מציבות מראה מול החברה הישראלית ומציגות את המציאות האפלה והמוסתרת של הכיבוש. אנחנו תופסים את מה שאנחנו עושים ואת את שבירת השתיקה הזאת שאופפת את מה שקורה שם בשטחים כדבר אולי הכי ישראלי שאפשר לעשות. אנחנו התגייסנו לצבא כי אנחנו אוהבים את המדינה הזאת. האמנו שמה שאנחנו הולכים לעשות זה הדבר הנכון, וגילינו ששיקרו לנו והסתירו לנו כמו שמסתירים מכולם. יש פה קושי חברתי בתוך הסיטואציה הזאת, ואני חושבת שלחברה מאוד מאוד קשה לשמוע ולהתמודד עם המראה המאוד לא נעימה שאנחנו מציבים מולה. אחר כך הבנתי שכאילו בשביל להיות שם צריך לשבור להם את הרוח, לשבור אותם זה אומר שיחכו ושיהיה להם בד על העיניים, שתחסו להם לא יפה ושיכתבו מוות לערבים על השכפת, ולהגיד בצעקות מה שאפשר להגיד בטון רגוע, וכל זה, זה ברור שזה חובה לעשות, זה חלק מהסיפור. אני הגעתי לשטח מתוך מקום מאוד מאוד הומני, ואני הפכתי למפלצת שאני לא יכולה להסתכל על עצמי בעיניים. זו המציאות, היא לא רק שלי, היא של כל מי שנשלח לשטח, וכל מי שמקבל ליד שלו כוח כזה, ללא גבולות. זה היצורים שאנחנו הופכים להיות, וזה החברה שלנו. אז האם יש דרך הגונה לבצע את עבודת הדיכוי? כנראה שלא משנה באיזה תפקיד במערכת תבחרו, צחנת הכיבוש תדבע גם בכן.